לימודי הנדסאים בשבילי הם לימודים מעשיים, פרקטיים, שימושיים, אשר מקנים ללומד בהם את הידע התיאורטי, המעשי, השימושי ואת הכלים והמיומנויות הנדרשות כיום בשוק העבודה. ראשית זה שליחות. זה המעלה הכי גבוהה של צדקה ונתינה לפי הרמב"ם. הדרגה השמינית הכי גבוהה, אפילו יותר ממתן בסתר. בלשון הרמב"ם זה נקרא להמציא מלאכה. ההכשרה המקצועית של הנדסאי זה הטופ של ההכשרות המקצועיות. גיליתי על עולם ההשכלה הטכנולוגית שלא ידעתי לפני שנכנסתי על המערכת, שמדובר על השכלה חיונית, חשובה ביותר, הנדסאים הם הכרחיים למדינת ישראל. כשנכנסתי לתחום ההשכלה הטכנולוגית במדינת ישראל, הבנתי את ההשפעה שלה על צעירים, שרובם הוא דור ראשון להשכלה הגבוהה. עוד הבנתי את התרומה שלנו ואת התרומה של הצעירים על התעשייה ועל הפריון במשק הישראלי. היתרונות של מערכת ההנדסאים היא שמאפשרת ונותנת מענה לסטודנט הלומד בה, מצד אחד לימודים פרקטיים מעשיים מקוונים לשוק העבודה, מצד שני תקופת לימודים קצרה. הייתי שמחה שידעו שלימודי הנדסאות זו הזדמנות מצוינת ללמוד בזמן קצר מקצוע חיוני ברמה גבוהה, עם אפשרות למוביליות בהמשך או להשכלה גבוהה או לתפקידים מאוד משמעותיים בתעשייה. המכללות הטכנולוגיות מייצרות מוביליות חברתית ומספקות צ'אנס גם לאלו שמסיבות שונות לא הצליחו בבית הספר והצבא. ובכלל, גם לאוכלוסיות מוחלשות בתעסוקה, כמו המגזר החרדי, יש צ'אנס מצוין להיכנס לשוק התעסוקה במקצוע איכותי. אצלנו במכללה האזורית צפת יש למעלה מ-50% חרדים, וסיפורי הצלחה רבים מתגלגלים ממש מתחת לשולחן. הערך המוסף של השכלה הטכנולוגית במדינת ישראל זה היכולת לעשות שינויים בזמן קצר, בזמן אמת, ולראות את ההשפעה של השינויים כבר באופן מיידי, גם בשוק העבודה. השאיפה של כולנו, המכללות הטכנולוגיות, יצטרפו רבים לקטר הטכנולוגי של הכלכלה הארצית, ויענו מזה אישית ויתרמו לכלל החברה, לשגשוג ו-well-being של כולנו. בעוד 5 שנים הייתי שמחה לראות שמערכת ההשכלה הטכנולוגית ממותגת הרבה יותר גבוה ממה שהיא היום, מתוקצבת יותר גבוה ממה שהיא היום, עם הרבה מאוד תוכניות לימודים חדשניות, מותאמות ויצירתיות. אני רואה את מערכת ההשכלה הטכנולוגית משתלבת בשיתופי פעולה עם המועצה להשכלה גבוהה ויוצרת תוכניות משולבות, כולל תוכניות אקדמיות. אני רואה במערכת ההנדסאים כאתגר שיכול לעזור לחברה הערבית. כן להגיע ללימודי הנדסאים, כן להשקיע 2 בלימודי הנדסאים, כן לקבל את התמיכה והכלים והידע הנדרש ולצאת לחיים חדשים מלאי עשייה ותקווה.